בוקר טוב, אנחנו נעשה היום מדיטציה ואימון עם נשימה וצליל. חלק מהאימון יהיה בישיבה וחלק מהאימון יהיה בשכיבה. בכל שלב מי שמרגיש צורך לשכב, כמובן אפשר לעשות את זה. אז תכינו לכם איזושהי כרית או איזושהי הגבהה לישיבה נוחה, אפשר כמובן גם על כיסא, ומזרון או מיטה לשכב לחלק של השכיבה. אז אנחנו נתחיל בישיבה, נאפשר לגב להיות ארוך, נאפשר לכתפיים קצת לרדת, ונתחיל להוריד את הסנטר למטה, נשמור על האורך של הגב ועל האורך בעצם של כל החלק האחורי, בפרט העורף כרגע. אני מנסה להרים את החזה אל הסנטר ולהוריד את הסנטר אל החזה. אנחנו נפנה תשומת לב לנשימה ונתחיל להניע את הסנטר מצד לצד, לצייר כמו חצי חיוך על בית החזה, וכל הזמן נפנה תשומת לב לנשימה, נאפשר לנשימה להוביל את התנועה הקטנה הזו ולאט נרים את הראש, נזדקף, אנחנו נפנה את הראש ימינה, נשמור על העורף ארוך בהמשך לעמוד השדרה. הסנטר ממש טיפה יורד, תנועה קטנה של כן. אני מפנה את הלשון בתוך הפה אל השן הכי ימנית ויוצרת פה אורך בין הכתף לבין האוזן ומפנה לכאן נשימה. אני ממש מנסה לרווח פה את האזור הזה של בין האוזן לכתף, אזור הגרון, ולאט נחזיר את הראש של קו האמצע. נשמור על האורך של עמוד השדרה, נפנה את הראש לצד השני, הסנטר טיפה יורד, תנועה קטנה של כן, והלשון בתוך הפה, לשון השמאלית ביותר, עם הנשימה, עם המרחב הזה שאנחנו יוצרים פה בין האוזן לכתף. הכתף קצת יורדת ומאפשרת פה עוד אורך, עוד מרחב, עוד נשימה. נחזור לאט אל קו האמצע. יכול להיות שיש רגע תשומת לב בין הצדדים, ניתן לזה שנייה להתאזן, ואנחנו בפה סגור נמשיך לעבוד עם הלשון. אז נייצר תנועה של הלשון בתוך הפה, שהלשון ממש מנסה לעבור על כל אחת מהשיניים, ממש לגעת על כל אחת מהשיניים בתוך הפה. בהתחלה מהשן השמאלית ביותר, דרך החלק החיצוני של השיניים, ממש לגעת בכל אחת ואחת מהשיניים עד לשן השמאלית ביותר. כשאני חוזרת, אני חוזרת מתוך החלק הפנימי של החך העליונה, וגם נוגעת בכל אחת ואחת מהשיניים. נעשה פה עוד מעגל כזה, באיטיות, תשומת לב, וחזרה דרך החלק הפנימי. נסו להגיע גם לשיניים הרחוקות, האחוריות, ככל הניתן. אנחנו מפנים עכשיו את הלשון אל הלסת התחתונה, מתחילים לעבור מבפנים, מהחלק הפנימי של השיניים, משמאל לימין, ממש נוגעים בכל אחת ואחת מהשיניים עד לשן הימנית ביותר. בחזרה אני עוברת מבחוץ, מלטפת את השיניים מבחוץ, מנסה להגיע עם הלשון עד לשן הרחוקה ביותר. נעשה עוד מעגל כזה, את עבודה עצבית בעצם של הלשון. אנחנו עובדים גם על העורף, גם על אזור בעצם עצבי, ומאפשרים את התנועתיות הרחבה הזאת. לאט כשנסיים נרפה את הלשון בחלל הפה
נאפשר ללשון להיות רחבה ולנוח על החך העליונה, בלי לדחוף את השיניים קדימה, אלא רק לקחת מגע אל החך העליונה. ניקח פה רגע נשימה. אנחנו ממשיכים עם תנוחת האריה, מאפשרים לפה להיות הכי גדול, לפעור את הפה פתוח הכי גדול שאפשר. קצה הלשון בא לכיוון הסנטר, החוצה, מבחוץ, כן, יוצאת החוצה מהפה ונוגעת או לא נוגעת בקצה הסנטר. גלגל העיניים, למרות שהעיניים תהיינה סגורות, גלגל העיניים יפנה למעלה. ובעצם אני רוצה להרחיק את גלגל העיניים מקצה הלשון, גם בעזרת הפתיחה של הפה וגם בעזרת תשומת הלב והמתיחה של הלשון ושל העיניים למעלה. אז נעשה 3 נשימות כאלה. נשים 3 נשימות, נסגור את הפה, נרגיש רגע את הלסת, נרפה מצח, נרפה עיניים. נעשה עוד נשימה אחת כזו, לשון נפתח כמה שיותר גדול. כשאני מוציאה אוויר זה דרך הגרון בעצם ודרך הפה, 3 נשימות כאלה גדולות. אז נעשה מחזור אחד נוסף. נפתח פה גדול, לשון יוצאת, מבט למעלה, 3 נשימות. אפשר לפה להיסגר, הלשון נכנסת, משהו באזור הלסת נהיה יותר שקט, יותר אפוי. אז רגע נשאר עם זה. ומפה אפשר להמשיך או בישיבה או בשכיבה, מי שמעדיף. אנחנו נעבוד עם הצלילים של הצ'קרות, ניקח כמה נשימות לכל אחת מהצ'קרות. מי שכבר התעייף מהישיבה יכול בהחלט לשכב, זה עובד נהדר. מי שרגיל לישיבה ארוכה אפשר כמובן להמשיך. אז אנחנו בישיבה או בשכיבה נניח ידיים על הבטן התחתונה, ממש כמה שיותר נמוך, עם הכוונה והתכווננות לצ'קרה 1, לבסיס, לשורש, ונוסיף את הצליל לם, L-A-M, כמה פעמים נחזור על זה עם תשומת הלב לרטט שנוצר בבטן התחתונה. אני מנסה להעמיק את הנשימה מטה ולהפנות אותה ממש לכיוון הבסיס. אני אוסיף גם צליל של קערה כדי להעצים את התנועה. אז נתחיל. לם, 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 נמשיך עוד 3 למים, לם, לם. בפעם הבאה נאפשר לצליל לדעוך. רגע, נשאיר את היד על הבטן, אולי עוד יש איזושהי תנודה או תהודה באזור הבטן התחתונה. נאפשר לזה רגע להיות.
רק נעביר לנו את היד מתחת לטבור, אולי אצבע אחת או שתיים מתחת לטבור, עם הצליל VAM, V-A-M, VAM, VAM, VAM. נאפשר לצליל הפנימי להתרחב, לאיזושהי תהודה להתרחב בתוך אזור הבטן התחתונה, בתוך חלל הבטן התחתונה. נאפשר לצליל להמשיך להניע תנועה פנימית את הבטן התחתונה. אז עוד 3 ואמים. ואם, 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 ואם. נאפשר לצליל לדעוך. נשאר אולי עם היד. נרגיש את הצליל או את התהודה שקצת אחרי. רגע נהיה במקום שהוא שקט ומונח. מזכירה שאם צריך לעבור רגע לשכב אז תעשו את זה. ואנחנו נעביר את היד לאזור שקצת מעל הטבור. אזור השרעפת, אזור מקלעת השמש. נעבוד עם הצליל רם, רש מתגלגלת. מספר נשימות. רם, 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 רם. אז נאפשר לחזרתיות הזו של הרם ממש לייצר תנועה פנימית, לייצר תהודה בתוך הגוף, לאורך הציר המרכזי של הגוף ולאורך עמוד השדרה. נעשה עוד פעמיים וניתן לצליל לדעוך. רם, רם, נתחיל כבר לבדוק אם יש איזושהי תחושה שנוצרת עם התנועה הפנימית הזאת מלמטה ועד למקלעת השמש, או שאולי אין וזה בסדר. נבדוק מה קורה בתודעה, האם נוצר איזשהו ריכוז או שקט. נניח את הידיים על אזור הלב. נתחיל לעבוד עם הצליל ים. ים. ים.
נאפשר לצליל לדעוך. רגע עם האפטר סאונד, עם הרגע הזה של אחרי הצליל, השקט שאחרי הצליל. נביא יד אחת או שתי ידיים אל הגרון. נעבוד עם הצליל ham, H-A-M. יד על הגרון וממש ככה נרגיש את הרטט שנוצר בזמן החזרה על הצלילים. ham. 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 נשאר עם הרגע שאחרי, אולי התודעה קצת יותר שקטה. נפנה תשומת לב לזרימה שמתחילה מהשורש ועד לגרון. ניקח פה איזה נשימה אחת. נשחרר את הידיים. נפנה תשומת לב אל אזור המצח, אזור בין הגבות, העין השלישית. נעבוד עם הצליל אום, נפנה לשם את תשומת הלב. ננסה לייצר את התנועה באזור המצח ובאזור הראש והפנים. כשהפה סגור נאפשר למם להעצים ולהתעצם בתוך הראש. פעם אחרונה. תשומת לב על המצח. אולי לרטט שאחרי, לשקט שאחרי. לאט נפנה תשומת לב אל קודקוד הראש. ללא צליל. מי שרוצה ככה להרגיש את הקודקוד יכול רגע להניח אצבע על החלק הגבוה ביותר, ומצד אחד להעריך את
שורשים ולהעמיק שורשים, ומצד שני להעריך את הכתר כלפי האצבע, לייצר איזשהו אורך ומרחב, איזושהי התארכות בין השורש לבין הכתר. לרגע נשאר פה בישיבה שקטה או בשכיבה שקטה, עם תשומת לב לכל הציר המרכזי הזה שיצרנו. להיות בתשומת לב לפעימה שאולי מתקיימת, לאורך הצליל הזה. אפשר להישאר, לשכב או לשבת, או לאט לסיים, לפי ההרגשה והיכולת כרגע. תודה רבה.